מספרים על רב שלייב דיסקין שהוא רצה להיכנס לשבט ולוז'ין, אז אמר להם, מה אתם רוצים? שאני אגיד לכם שקיט לטוירה? או אתם רוצים שאני אגיד לכם שיר השירים הפוך? בסומים, אורי, את החול? שיר... אז הם אמרו שהם רוצים לשמוע שיר השירים הפוך. מה יש לשמוע בשיר השירים הפוך? זאת אומרת, לא, זאת אומרת שיש לו מוח כזה, להגיד שיר השירים הפוך. בעל פה. בעל פה, בסיבור. תודה רבה. ילד בחמש גם יכול. הוא יכול גם פן להגיד שיר השירים הפוך. ככה, מה אתם רוצים? הם אמרו, אנחנו רוצים לשמוע שיר השירים הפוך. גם שאת השלטויר אולי נמצא, אבל מישהו שאומר שם הפוך לא נמצא באף מקום. אנחנו רוצים יותר טוב את זה. מדהים. וזה מה שרב חיים ולוז'נר אמר. הוא היה הגאון. הגאון מווילנה. הגאון, הוא אמר, כולם אמרו שהגאון ידע את הש"ס יושב והפוך. או, עכשיו אני מבין מה זה ההפוך. או, אז הוא אומר, אתם חושבים שזה חוכמה הוא עשה? זה לא חוכמה. כתוב כוספים על לוח לבכו. אם כתוב על לוח, זה משנה לך מהצד הזה או מהצד הזה, הגאון קיים את הכוספים, כוספים על לוח לבכו. אם זה כתוב על הלוח, אפשר להגיד ישר והפוך, ועל זה הוא דם רינן שהוא ידע ישר והפוך. וזה גם הגשואלים. הוא ידע איזה כוספים על לוח. עכשיו אני מבין את המשפט, אמרתי לו, זה ישר והפוך, לא חשבתי על המשפט. כוספים על לוח לבכו. אבל אם זה כתוב על סידור, אפשר לקרוא הפוך, אותו דבר. אם זה הלוח, תיקח לוח, תכתוב את השם. תוכל לקרוא משני הצדדים. כן? אותו דבר, אבל לא משנה, אבל הוא ככה, ייקח הוא ידע את השם, ייקח הוא ידע את שם השם. רבי שואל, דיסקין, הוא ייסד את בית היתומים. את הגנז שלו. אני לא יודע, מה הוא היה? פריצק הדור זה לא מילה. פריצק הדור זה לא מילה. בערב של ירושלים? בסוף יומה. אבל היה בבריסק, היה בבריסק. אחר כך, בסוף יומה והגיע לכאן.